שלום וברוכים הבאים, אנחנו הפטריוטים, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלא! ערב טוב. מה נשמע? בסדר, ברוך השם, מה שלומך? בסדר, זעזועים, כל היום, דרמות, עניינים, איך אתה שורד את כל ה... כן, הפתיע אותי קצת הזיפים שלך, זה נראה לי הלוק החדש. אני אגיד לך את האמת, אני לא מצאתי מכונת גילוח טובה, נמאס לי מזה פשוט, ובמילא זה במודה, או מודה זה גם מילה ישנה, זה בטרנד, בטרנד, אז כאילו יאללה, שיהיה קצת זקן, נראה מה ילך, אבל הכל לבן, לא משנה. עידית סילמן! מה קורה? בסדר גמור, מצוין. תורה, מה לגבי החופש הגדול? יש כמה מעריכים, לא מעריכים, ארגוני המורים, משרד החינוך, יהיו קייטנות של החופש, לא יהיו. אין לי מושג. איבדתי קשב וריכוז בעניין הזה. בסדר, כנראה שיש לך מי ששומר על הילדים בקיץ, אני עוד קצת... לא, יש לי ילדים קצת גדולים שמשגיעים אחד אל השני, אז זה כאילו איכשהו מסתדר. ברל קרומבי, רבותיי! מה העניינים? אחלה, מגניב. כן? אתה לא אוהב את הכיסא ששמים אותך פה, אה? לא, ממשבצים אותי, זה יושב על תסתכים עמוקים. והגזמבוגות, איך קוראים לזה? גוזמבות. גוזמבות. ואתה יודע מה זה בפסיכולוג? 500 שקל, 45 דקות, אתה יודע כמה פגישות צריך על זה אחרי זה? בסדר, תבקש מערוץ 20 שלנו. משכנתה. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, השמאלנית עמוקה ועמוקת, דינה דיין המחולדינו. מה נשמע? השתבח הבורא, מה העניינים? בסדר, מה קורה במצפה? הכל טוב. יעלים מסתובבות. יעלים מסתובבות, והכל סבבה, והייתי בבאר שבע היום, גם סבבה. כן. ודש לצופנו בפלורידה, גם הם מוסרים לכם דש. איזה כיף. אז כן. גיליתי שרואים מלא ערוץ 20 ב... באמת? נכון. אה, קיבלת הרבה חבורציה. אני מקבלת תגובות, אתה מסתובב בתל אביב, אף אחד לא מכיר אותך, אבל מה, באר שבע? באר שבע, אוהבים אתכם באר שבע, אנחנו עם הפריפריה. טוב, תשמעו, יש לנו את דפנה ליאל, מה שהיא תיצא הערב. בואו נעלה דפנה ליאל, פרסום ראשון, נתניהו מבקש מגנץ תעודת ביטוח מההתערבות של בגץ לכל אורך הקדנציה. נתניהו רוצה לשנות את החוק כך שבכל שלב התערבות של בגץ בהסכם תוביל לבחירות, נתניהו יישאר ראש ממשלת המעבר. כיום זה תקף רק לתקופת ממשלת החירום. בקיצור, מה שנתניהו, אגב, עוד משהו שהיא אמרה, שהוא רוצה במקביל גם שזה יהיה לארבע שנים, כלומר, סוגרים את זה לארבע שנים, אחרי זה עוד חצי שנה כל אחד, כי בהתחלה זה שלוש, הוא אומר לו, בוא נלך על הכל ארבע שנים, אבל אם בג"ץ מתערב ופוסל פה את העסק עם הראש ממשלה החלופי, אז אני ראש ממשלה בכל מקרה. ברלה. ביבי גאון. תותח. מה גאון, השאלה? לא, רגע. זה עד עכשיו, אתה טוב, הוא... איזה מזגור. רגע, הרי בגץ יתערב. נכון? בגץ, זה יותר חזק ממנו, אין מה לעשות. כמה שיגידו לו, אל תתערב, אל תתערב, זה חזק ממנו. וזהו. אבל למה שגנץ יסכים? למה שגנץ? כי גנץ רואה את הסקרים, איזו אופציה יש לו, ללכת לבחירות עכשיו, לפרק את הסיפור הזה. לא, אבל הסיפור הוא שאם הולכים לבחירות, אז גנץ ראש ממשלה. אני לא מבין, אז ראש ממשלה, איזה מנוף יש פה לראש הממשלה לשכנע את גנץ? אבל גנץ... האמת מעניין שהוא לא הכניס את זה כבר קודם, בתוך ההסכמים הקואליציוניים. איך קורה שאני צריך לשנות את החוק? אני הבנתי שההסכמים, דיברתי עם אנשים שהיו שם בחדרי מסע ומתן, הם אמרו לי שהדברים מורכבים. כלומר, הייתי בטוח שנתניהו מראש כבר תפר את העניין הזה, והבין מראש שזה מה שהולך לקרות. ככה הערכתי. אני בכלל לא מבין מה, את הדברים הקטנים אני לא מבין. מה זה ממשלת חירום? מה זה ממשלת אחדות? כאילו, מה ממשלת חירום עכשיו? מה מוגדר בזמן ממשלת חירום? כלכלה וקורונה? בינתיים. לכלכלה וקורונה? בינתיים. ברגע שיוצאים מהכלכלה והקורונה, אין סיבה שהממשלה הזאת בכלל תחזיק מעמד. כלום, אין שום סיבה. כלכלה, קורונה, אולי בעזרת השם. לא, יש סיבה, יש סיבה של יציבות שלטונית. שרוצים, בסדר. מדינה מתוקנת צריך יציבות. ולא רק, כן, המצב הכלכלי, ביציבות שלטונית זה נכון, עדיף שלא יהיו בחירות. אבל ברמה הפוליטית, אני... בייחוד נוכח הסקרים. בטח. וזה שגם הבייס של הימין, הבייס של המחנה הלאומי, הוא לא מרוצה בעליל. טוב, דינוש. לא יודעת מה, זה סוג של חוש שם באמת, אני משתמשת בפרפרזה של ידידי אלדד יניב, על מה זה הדבר הזה? זאת אומרת, האם ההסכמים לא היו סגורים כבר? מה, אנחנו כאילו, כמה זמן מאז שהממשלה הוקמה והכל נפתח מחדש? יש דיונים חדשים? צריך לחתום ערבויות חדשות? הכל היה אמור להיות סגור, הרמטית, מסודר ויוצאים לדרך. לא יודע, זה נשמע כאילו עסק הכרי תרנגולת, זה לא הולך לשום כיוון חיובי, כל הדבר הזה. וגם אם גנץ מסכים, מה זה? זה כאילו הפרייר מספר אחד ש... גם מה הגדרת הזמן? מה זה ממשלת חירום? ומה זה ממשלת אחדות? אוקיי. מתי זה נגדור? אבל הדברים האלה היו סגורים. טוב, רבותיי, בואו נחזור לענייני היום. זה כותרת מהערב, היו עוד כמה דברים היום. ברשותכם, אם זה בסדר, בואו נתחיל.
שיש שופטת עליון שמסתובבת עם הבטחה צמודה, היא תעודת עניות למערכת ולדמוקרטיה אצלנו. וכמובן זה לא בא בחלל ריק. ראוי שהפוליטיקאים ינמיכו את הטונים ויגבו את מערכת המשפט בכל צעד ובכל שעל. אם יש ביקורת, היא צריכה להיות עניינית. לא להגיע לכדי הסתה. איומים, איומים, כל היום מאיימים, מקללים, הימין מקלל, השמאל מקלל, ראינו מה עשו ליאיר נתניהו, מה עשו לנתניהו, מה עשו לשופטים, מה עשו למנדלבליט, כל הדבר. עכשיו זה השופטת ענת ברון, וכמו כל דבר מגבירים את ההבטחה. רבותיי, מי רוצה להביע דאגה ראשון? אני. כן, בבקשה. גם אני מגנה איומים מכל סוג וסוג, אבל גם אני חושב שתראה, צריך להיזהר מאוד שהחברה הישראלית לא תתרחק יותר מדי, כמו שקורה היום בארצות הברית, יוצאים מהמשבר הכלכלי, אבל עדיין החברה, הסטרקצ'ר, המבנה, קורס, וזה רע מאוד. כמובן שאסור שזה יקרה בישראל. מצד שני, גם השופטים והדוברות, אגב, הדוברות של אמרת המשפט, אם ראיתם, כמו מפלגה, לא סתם אני בכל זמן מפלגת בגץ, זאת מפלגת בגץ. כשהדוברות אומרת שהכל זה בגלל ראש הממשלה והסתה של ראש הממשלה, לא, אבל יש תחושה שהעסק יורד מהפסים, לא? ברמת השיח, העסק יורד מהפסים, לא? תראה, התחילו לחזור להסתה של ביבי, כבר לרצח רבין, התחילו להזכיר היום כל מיני דברים. זה הפוליטיקאים. ישר התחילו להפוך את זה לימין ושמאל. אבל הדוברות של בית המשפט לא צריכה גם לשחק את המשחק. אני חייבת להגיד ששבוע שעבר, אגב, שבוע שעבר הוגש כתב אישום למישהו שניסה לפוצץ איזה שישה בתי דין רבניים. על זה אף אחד לא דיבר, שם לא שמעת אף קול. אין שום דבר שכנגדו, שרף, לא רק ניסה, שרף בתי דין. כן, והיו כבר שריפות בבתי דין רבניים. על זה יש, המערכת שוקטת, לא קשור פתאום לשום דבר. היום, לא משנה, אנחנו עדיין לא יודעים מה תוכן המכתב. אף אחד לא פרסם את תוכן המכתב. יחד עם זה, לא, שמעתי את תוכן המכתב. זה לא שאנחנו אומרים שלא... רגע, דינה, כבר אני נותן לך, אני רק רוצה שנראה את הציוץ של יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד. האיום על שופטת בית המשפט העליון הוא תוצאה ישירה של ההסתה שמגיעה מנתניהו, זה על שמו. תקשיבו, אני שמעתי את האיום, האישה הזאת איבדה בן בפיגוע. האיום היה על הבן שלה, זאת אומרת, את כבר, את מכירה את הסיפור ואנחנו הולכים להזכיר לך את זה, וזה נכון, זה זה כאילו בסדר, ברמה אבל... שזה נמוך בחיית הבוקום, זה מזעזע, וצריך גם לקחת את זה בחשבון, שזה כן בא בתוך אטמוספירה מסוימת שקיימת פה, ואני חושבת שאני אני בשבוע האחרון קצת מרגישה שאולי הגיע הזמן שטיפה נוריד את הלהבות, טיפה, כי השיח נהיה באמת קיצוני ברמות העד. דינה, רגע, אבל רגע, שנייה. כי אני בדרך כלל לא אומרת את זה. ובדרך כלל אני לא כזה חושבת מה... אני די נוטה להסכים עם מה שהיא אומרת פה. אני חושב שיש פה איזו אסקלציה לא נעימה. אני מסכים עם דינה, כמובן, ואנחנו מגנים, נגד וכו'. אבל מה שלי מפריע, השמאל והתקשורת הצליחו לצרוב בתודעה שהימין אלים. כל פעם שיש איזו אלימות מימין, קחו למשל את הדוגמה של סתיו שפיר. איזה מישהו מהימין הקיצוני כתב לה איזו תגובה אלימה בפייסבוק. הסתובבה שנתיים עם מאבטח צמוד על חשבון הכנסת, על חשבון משלם המסים, אז לא שאלו כמה זה עולה לנו, ועשתה על זה קמפיין מטורף, ובכל מקום זה פעילים של איתמר בן גביר ורעיונות, ועשתה מזה קמפיין לא נורמלי. הצליחו לצרוף פה בתודעה, בגלל שהיה לפני... זה הגיע לידי זה שרזי ברקאי אמר שאין בן אדם בשמאל שחושב על כזה דבר, שמכינים, אם יש, אז הוא יראה, הוא יפספס. וגם עכשיו, מה קורה? שאיזה שד מאחד מאיים על יאיר נתניהו, זה עשב שוטה, והוא לא התכוון, ותקחו אותו בחשבון, וכמו שאמרה פה דינה, הוא אדם מאוד נחמד. אבל הימין אלים, והנרטיב הזה בעייתי. גם בוא נשים את הדברים על השולחן, לובשי החולצות השחורות האלה, המיליציה של אהוד ברק, הם יושבים מתחת לבית של, משפחת נתניהו יום-יום, שעה-שעה, ומאיימים שם ברצח על, המשפחה הזאת. ואני לא רואה שזה פותח מהדורות. עכשיו, לא, הנה, אני לא יודע אם לא, כל היום מאיימים עליהם ברצח. לא, אבל אתה שומע את הקולות, גם... צריך להוריד אותם, עכשיו, אם הנה, בבקשה, אם זה יתגלגל, ואני מגנה מכל וכל איום על שופטים, אבל זה בעיניי הזדמנות דווקא לשופטים ודווקא לדוברות של השופטים לבוא ודווקא להתנהג בשיקול דעת ולא לגלגל את זה לנתניהו. בגץ והשופטים של בית המשפט העליון הם לא פוליטיקאים. הגיע הזמן לשיקול דעת מהם גם. אוקיי. רצית עוד מילה? לא, אני אומרת שעדיין אנחנו רואים את הציוצים של כל מחנה השמאל שמדבר רק על אנטי ביבי. וצריך להוריד את השיח הזה מהשולחן, כי גם ביבי בעצמו מותקף וגם המשפחה שלו. והם הצליחו להדביק לנו את הנרטיב הזה. הימין אלים, הימין בריון. Thank you.
טוב, אירוע לא סימפטי למצלמה. על פניו נראה שתפסו שם איזה ערבי, פוצצו אותו במכות בחברון, בא חייל למלט אותו, אז זיקו גם את החייל הזה מגולני. בר עליה, אתה עם הגזומבות, אז אתה הכי יכול ככה אומרים? גוזמבות, גוזמבות. תלמד את השיח, ינון. כן, לא, עזוב, אני עתיק, נו. כן, הכל טוב. אז מה אתה אומר? אני אומר, דבר ראשון, כמובן שאנחנו מגנים, כמו שאמרתי פעם שעברה, נגד, מגנים, תרשום לפרוטוקול, גינינו. ואבל, יש פה אבל חשוב. אחרי שגינינו, לא, אחרי שגינינו, ואמרנו שדברים כאלה לא צריכים להיות, בוא נשים דברים בפרופורציות. א', זה לא לינץ'. לינץ' זה מה שעשו לחיילים שלנו ברמאללה. פוצצו אותם, שחטו אותם, וזרקו את הגופות שלהם. לא היה מגיע לזה. שנייה, ממש לא. וזרקו את הגופות שלהם מהחלון. פה יש מתח מובנה בין שתי אוכלוסיות, מתח טבעי אגב, שתי אוכלוסיות עוינות שחיות ביחד, שאוכלוסייה אחת שודדת, בוזזת, אונסת, רוצחת, אונסת, כל מה שאתם רוצים, שורפים אנשים שם בחברון, רצחו שם התינוקות, וזה על ימין ועל שמאל, לא עם כמה מכות של תגרת רחוב, אלא עם יריות, רק בהם המאה האחרונה זרקו שם בקבוקי תבערה, כן? בטח, על עמדת צהל, שנייה אחת, ופה זה תגרת רחוב, שנייה אחת, את לא יודעת, את לא היית שם, וגם אני לא הייתי שם, אנחנו לא יודעים מה היה שם, ברוך מרזל התראיין אצלך היום בבוקר, אהבתי מה שאומר, אומר, אני לא יודע מה היה שם, אנחנו רואים סרטונים ארוכים. לא, אבל הוא גם אומר שהערבי שהולך ברחוב, לא צריך לתקוף אותו. נכון. ברוך מרזל אמר את זה. אבל כולנו מגנים, אף אחד לא חושב שצריך לתקוף. אבל בואו נשים דברים בפרופורציות. הפרופורציה פה היא חשובה, זה לא לינץ', זה תגרת רחוב. עדיין לא רוצה לצפן. זה אני חייבת להגיד שדר עלי לכתחילה אמר שאנחנו מגנים, מגנים, מגנים. אז בואו גם. הוצאתי אותך ידי חובה. כן, הוצאתי. תודה, ברוך. שאת לא חייבת לגנות. לא, אני... תראי, ברוך מרזל אומר שלא צריך להרביץ לה, אז מי אנחנו? כן. ובן גביר, אגב, מייצג את אותם נערים ומשפחות, אז כן, אז גם הוא אמר שצריך להסתכל בכל הסרטונים. וצריך לומר, העיר חברון, היישוב היהודי בחברון, זה אחד המקומות הכי מצולמים, מעל 100 מצלמות אבטחה כמעט בכל רחוב. אפשר לראות כל מה שהיה שם. אז אפשר לפתח קצת מודעות למצלמות? בואו חבר'ה, נפתח קצת מודעות, נדעי שאנחנו יודע שאנחנו מצולמים, נעשה שלום. אז אותם סרטונים יגיעו וזה ייחקר עד תום. כן יצאו היום כל בחירי הצבא ואמרו שהם בהחלט מגבים את אותו חייל שעדיין נוהג בצורה נכונה. כן, בטח. מה שבאמת חשוב. אני חושב שאתם מפספסים נקודה נורא חשובה שצריכה להאמר. היוצא דופן הזה, יוצא מן הכלל הזה, מוכיח כמה הדברים האלה לא קורים. לא קורים. מתיישבים יהודים שחיים במקום כל כך מתוח. שמי כל כך מתוח. המקום הכי מצולם בעולם. המקום הכי מצולם בעולם. עובר ערבי באמצע הלילה בחברון, אנשים פחדים. ועובדה שלא עושים כלום. והנה, קרה מקרה, מגנים אותו. אבל באמת, בסוף, בוא, בפרופורציות. אני שומעת אתכם ואני חושבת שלא צריך להיות שם, אבל ודווקא אני אגיד את זה מהנקודה היהודית. איפה לא צריך להיות? אז אני אומרת, ערבי שמסתובב ברחוב, לא צריך לקבל מכות מיהודים, לא צריך. ברור, וזאת לא השאלה. אנחנו לא יכולים לסער, לאף אחד אחר. אני באה מהמקום היהודי רגע, אני מדברת איתכם על זה. אנחנו מסכימים עם זה. לא על שום... מה זה מקום יהודי? אז זה הנקודה בעיניי המרכזית. מה זה מקום היהודי? בסדר. מה זה מקום היהודי? זה לא לינץ'. זה לא תקרא. אנחנו חותמים לך, אבל זה לא... בעיניי זה היה יכול להגיע אם לא היה עוצר את זה החייל. בית הקברות, בכלל הבעיה של בית הקברות, שראש העיר הכריז להרוס, לעשות את זה להומלוסים. כאילו חסר קומות להומלוסים, לא חסר. ראש העיר הזה בן אדם אנטי, לא מתבייש, שמגיע מחלל בקבות המת. עכשיו אנחנו, אין לנו שום בעיה עם אף אחד, חיים יהודים ערבים יחד. מה שעושה ראש העיר, רוצה לעשות מלחמה ביפו בין יהודים וערבים. טוב, תראו, יש מומות בימים האחרונים ביפו, שורפים שם פחים, זיקוקים, בלגנים, רוגמים אוטובוס שם ברחוב יפת המרכזי, שבין תל אביב לבת ים. בגדול, אם נעשה את זה בכותרות, היה שם בית קברות, הוא נופה כבר לפני 100 שנה אצל הטורקים, הפך למגרש כדורגל, נבנה שם משהו אצל הבריטים. עכשיו עיריית תל אביב, היה שם איזה מבנה, רוצה להרחיב אותו. והערבים נלחמים בדבר הזה. עכשיו, מי שיצא לעזרת הערבים, זה דווקא חברי כנסת מש"ס ויהדות התורה, שאומרים, אנחנו לא מרשים לגעת במקומות של קברים, גם של יהודים וגם של ערבים. מה אתם אומרים? האמת שזו הייתה פנייה מאוד מיוחדת, גם ינון אזולאי שפנה לסגן שר הפנים יואב בן צור. יואב בן צור יצא בקריאה ודחופה לחולדאי, לראש העיר,
ואמר לו, תשמע, כמו שאנחנו, בדיוק, כמו שאנחנו שומרים על המקומות הקדושים לנו, צריך לכבד גם את המקומות הקדושים. אבל העירייה אומרת, אין שם כבר בית קברות. לא, אבל לא שכחתי לציין, מצאו שם עצמות עכשיו. מצאו שם עצמות, כן. מצאו שם איזה שהם שרידים ועצמות, והם אומרים, המעון לדיירי רחוב יכול לשבת, אבל לא במקום. מה את אומרת? תשמע, אני תמיד אומרת שצריך לבדוק את הדברים לעומק, ולראות איך מגיעים לפשרות ונכונות, בעיקר בדברים שנסובים סביב דת. נאמר על השולחן, כל הסכסוך הערבי-ישראלי יש בו גם בתוכנית טראמפ אגב. יש פה איזשהו מרכיב דתי שהרבה פעמים לא נלקח בחשבון. מה השורה התחתונה? לבנות או לא לבנות? לא, לא. המרכיב הדתי חייב להילקח בחשבון. זאת אומרת, מנהיגי הדת צריכים להיות מעורבים בזה, בתוך התהליך הזה, וצריכים להגיע לכדי הסכמות. אני בהחלט חושבת. מאוד פשוט, יש שם בית קברות מוסלמי. לא בונים עליו, נקודה, לא בונים. מה כל כך... המוסלמים אומרים, אז התחילו להתווכח איתם, יש שם, אין שם. הקהילה המגדירה, זו קהילה שחיה שם הרבה שנים, היא יודעת שיש שם בית קברות, למה אתם הולכים לבנות? הרבה שנים, כן. אבל 80 שנה בערך. לא נכון, חיים שם כמה, נו בכלל. לא מתרגש. מערבים ביפו שמספרים שהם פה מימי סלאח א-דין, אני לא כל כך מתרגש אגב, כי המון ערבים הגיעו לארץ ישראל בגלל ההתיישבות הציונית והמפעל הציוני שהביא לפה תעשייה. אבל... בסדר, לא משנה, אבל לגופו של עניין, מה קורה? לא, לגופו של עניין, לגופו של עניין, אני דווקא יכול שאני אפתיע אתכם בדעתי, בגדול אם יש גברים ומצאו עצמות, צריך לכבד את זה ולראות איפה... תודה. אני כמובן, כל מה שאני אמר פה נכון, לא צריך לבנות על קברים, אפשר למצוא דרך איזה גזע, דת ומין הם. לא, זה לא קשור. יש שם עצמות, צריך לכבד את זה. אבל למה אנחנו מקבלים בכזה שוויון נפש, בשלוות נפש, את המאומות שם? ואני חושב שיש איזה משהו בנרטיב. מי מקבל בשלוות נפש את המאומות? אתה שומע על זה בוקר וערב בחדשות. כן, מדברים על זה כל הזמן. הם יכולים לשרוף. לא, על החייל מגולני, על החייל מגולני דיברו יותר. גם על זה. הרבה יותר. גם על זה. כי זה לא משרת את הקברים שהיו מוצאים, היו שורפים רבע ממה שהם שורפים. גם עמדתי בעניין הזה דומה. אני חושב שבעניין הזה אפשר ללכת לקראת הערבים ביפו, אם יש פה עניין דתי. אני לא יודע אם זה מקובל על האימאמים שם ואנשי הדת. אני לא יודע מי עושה שם בלגן. אבל בגדול, אם זה כדי לעשות בלגן. יכול להיות. לא סיבה. גם צריך לבדוק שאין זיופים. גם צריך לבדוק שאין זיופים. תודה לכם. פרסומות, חוזרים. אחר כך יש עוד כמה עניינים על סדר היום. עניינים משמעותיים. טוב, אלן, מה העניינים? תודיעו שחוזרים, לא? כאילו, מקובל. בא נשמע, אמא שלי כותבת, אני רצינית, לא יכולה לראות את הלוק החדש והמכוער הזה, תיזהר ממני, בחור יפה עושה מעצמו קוף. אמא, נמאס לי להתגלח. בואו נתחיל. יש אמרה במרוקאית. שכל... ככל שהתקפות האלו נועדו לרפות את ידי מי מאיתנו מלעשות מלאכתו נאמנה, אז אני מודיע פה חגיגית, זה פשוט לא מצליח וגם לא יצליח. התשובה שלנו היא להמשיך ולעבוד בפני אמת הפנימית שלנו, הישרה המקצועית, הבחינה הימית של הראיות והניתוח המעמיק של הדין. אף אחד לא יסיט אותנו מהדרך הזאת. אף אחד. טוב, תיק מנדלבליט, איילה חסון לא מרפה, לא מוותרת, עוד גילויים, עוד פרשות. עכשיו מסתבר שא' בגץ לא ידע מאיזה עילה נסגר התיק של מנדלבליט, ב' שהוא ביקש מפרקליט המדינה שי ניצן לסגור לו את התיק באשמה, מחוסר אשמה, שמנקה אותו לחלוטין, בזמן שהוא היה מתחתיו, ושמונה חודשים שי ניצן עבד על זה. ועוד כל מיני פרטים, אולי שכחתי כאן משהו, בגדול זה הסיפור. אם אתם שואלים אותי מה הסיפור, יכול להיות שאתם יודעים פרטים אחרים. אני חושב שהסיפור הוא שמובן שמנדלבליט היה בידיים של שי ניצן, לפחות בשמונה החודשים האלה, אבל בכלל, ידע עליו כל מיני דברים, ידע היה לחוץ. זה לא מצב טוב כשהוא מבקש את זה מכפופים תחתיו, בבקשה. אגב, אנחנו תמיד חושבים שרק התיקים של נתניהו הושפעו מהסיפור הזה, אבל זה לא. כאילו, היועץ המשפטי לממשלה עוסק בכל כך הרבה תיקים שהם הרי גורל למדינת ישראל, והבאנם הזה נסחט, אוקיי? וצריך לזכור, אתה יכול לומר על נבחר ציבור אם הוא מוסרי או לא מוסרי, ולהחליט בקלפי אם אתה רוצה להצביע לו או לא. אדם שהוא לא נבחר ציבור, שהוא נציג מערכת המשפט, נציג הצדק, ברגע שהוא מתלכלך, הוא צריך להחזיר את המפתחות וללכת. אני רוצה לקחת את זה לקטע של נשים מזרחיות, ואני אגיד את זה. היום שמעתי את ילדה מדברת עם איילה חסון, והיא אומרת לה שהאייטמים האלה והגילויים העיתונאים האלה, שבעיניי הם בום ענקי, כן, ענקי, היא קוראת להם יטריות קרות. מי קורא להם יטריות? ככה, יעל דן אמרה לאיילה חסון,
בגלי צהל בצהריים, תקשיב, אם דובר על... אנשים אומרים שאלו יטריות קרות, ושמדובר על אייטמים ממוחזרים וכו'. עכשיו, זה אחרי שביום שישי, אני חושבת שהיא עשתה את זה, היא נתנה פה אייטם מטורף. אלה חסון היא בעיני עיתונאית מדהימה, מעבר לזה שאישה מזרחית שאפשר לשאת אליה עיניים, עם הרבה אומץ, ואני חושבת שהיא משלמת פה מחיר שכביכול היא נתפסת קצת, כאילו לא בתור עיתונאית כל כך רצינית בגלל המזרחיות שלה טיפה. אני אומרת את זה בכוונה כאן, אני יודעת שקשה לכם לשמוע, כי תדמיינו רגע שמי שעושה את האייטם הזה, זה יונית לוי או הנערף, איזה מלכת קרח כזאת אחרת. אז אני לא מסכים איתך אגב. ואני יודעת שאתה לא מסכים איתי, כי אצלך כולם ישראלים. עידית תסביר. אני רוצה להוסיף על מה שאמרת, שאלה חסון יוצאת באולפן שישי, כשהיא יודעת שרוב ה... לקוחות שלה, בוא נגיד ככה, שיש מצב שיתמכו בה, לא רואים אותה באותו זמן, ותעבור רק יממה עד שיבואו ויצפו בה בדברים ויוכלו לתת לה איזושהי תמיכה משמעותית. אגב, אם אנחנו כבר מדברים על אותו דיון של מנדלבליט, אנחנו זוכרים את האמירות של נתניהו, כשכבר התחילו שם כל מיני אמירות על היועץ המשפטי, שהוא אמר, אביחי מנדלבליט הוא מועמד ראוי ביותר, היום זה כבר בשולי גלימתו, צריך לומר את האמת, לכתחילה כנראה הוא לא עמד בקריטריון. היום זה כבר לא מקום שהוא רק תקשורתי. היום זה כבר מקום שצריך לפעול בו ברמת ממשלה, ולשם ככל הנראה זה צריך להגיע. מה שנחשף פה זה בראש ובראשונה חוסר הענייניות. הרי אנחנו מקבלים את פסיקות בגץ, כי אנחנו אומרים, אוקיי, בגץ פוסק לפי חוקים, לפי קריטריונים, יש חוק יבש ואנחנו מקבלים את זה. עכשיו, יש פה את הסיפור המכוער, שאם הוא אמר לו שזה, אם הוא סגר את זה מחוסר אשמה ולא מחוסר ראיות, הפוך, סליחה, זה בעייתי, ואם מה שאביעד גליקמן יושב באולפן ואומר שיש עילה לא ברורה, שזה באמת דין מיוחד למנדלבליט, חד פעמי, כמובן שזה בעייתי והסיפור פה מסריח. אבל אני רוצה לספר לכם סיפור. אני במועד ב' של הבחירות, היה לנו פה הרבה בחירות, ניהלתי את הקמפיין של עוצמה יהודית, ואז היה בגץ על גופשטיין ומרזל. ולנו היה ברור שיפסלו, רק לא ידענו אם מרזל וגופשטיין, או רק מרזל, או רק גופשטיין. חצי, חצי, רבע, רבע. ואז התאמר בן גביר, שהוא עורך דין ממולח, היינו באותו יום במתה בערב, וידענו שבאותו יום צריך להיות החלטת בגץ, והוא אמר לי מהבוקר, אני אומר לך, החלטת בגץ תתפרסם ברבע לשמונה. הוא אומר לי, הם פרסמו את זה לפני מהדורת החדשות, ואנחנו, כמה שאנחנו מסיתים פה נגד בגץ. וואלה, ובשעה התפרסמה? בשעה 7:30, הלכתי הביתה, אמרתי לו, עזוב. בן גביר אומר לי, אני אומר לך, 7:45. 7:45, אתם יכולים לבדוק, התפרסמה כדי לפתוח עם זה את המהדורות. הם מתנהלים כמו מפלגה, נכון, דוברות פוליטית. גיל ברינגר כתב גם ביטור שלם עכשיו בגלובס על הסיפור של חוק ההסדרה, שהיה בדיוק תכנון מכוון ומיועד למועד פרסום החוק הזה. טוב, בואו נמשיך. חופש העיתונות הוא אבן יסוד בדמוקרטיה. יחד עם זאת, עיתונאים אינם מעל החוק. בסדרת הכתבות שפורסמה בתוכנית המקור על ידי רביב דרוקר, עולה חשד כבד להטיית עדים ולשיבוש הליכי משפט. פניתי ליועץ המשפטי לממשלה כדי שיפתח בחקירה, למרות שלפי הפרסומים האחרונים אין לי כל כך ציפיות ממנו. אבל האמירה הייתה חייבת להיאמר. דין אחד לכולם, ומי שרומס את החוק ברגל גסה, צריך לתת על כך את הדין. טוב, דרוקר לכלא, זאת הייתה הקריאה אחרי הכתבה בערוץ 10. אני לא התחברתי לדבר הזה, לא אוהב ששולחים עיתונאים לכלא. מצד שני, מישהו העלה א' שרביב דרוקר בעצמו קרא לפני 4 חודשים לחקור את בועז גולן שלנו. רונן ברגמן העלה לגבי אשכנזי שהוא פנה לראש השב"כ שיחקור אותו, שהשב"כ יחקור את רונן ברגמן בכל מיני האשמות, גם של הדלפות וכדומה. וגבי אשכנזי, אגב, איים על עמית סגל בפנייה למשטרה וכדומה. זה לא הופך את זה לזו לא, לא, מה שאני אומר זה ככה, לא. סליחה, מה שאני אומר זה ככה. זה באמת היה נורא מזעז, קשה לשמוע את זה דרוקר לכלא, זה כאילו לא במקומות. ואתה אומר, אוקיי, אני לא מבין מה הקטע פה, אבל פתאום אתה מבין שכל כל המקרים האלה שדיברתי עליהם, שרצו לשלוח פה כל מיני עיתונאים לחקירות שב"כ, למשטרה, לכלא וכל הדבר הזה, אף אחד לא דיבר על זה. אף אחד לא אמר שזה לא בסדר. עיתונאים לא מעל החוק, אבל תמיד. תהיו ככה תמיד ובעד כולם. זאת אומרת, אל תבואו... מה שאני אומר שכל האירוע שאנחנו, של המציאות שלנו, הוא בדאבל סטנדרט. זה מה שאני אומר, כל האירוע. כל האירוע, אנחנו מתוכנתים. כמו שאמרתי, מה הוא שהדליק את העצית, את הבתי דין הרבנים ולא מדברים... כל האירוע שלנו הוא בדאבל סטנדרט. וצריך לומר, יש כאן גם הדחה של עדים, יש כאן גם שיבוש של הליכי משפט, יש פה הרבה דברים שמדבר עליהם... אבל זה עוד מטה, הסוביוניט זה עוד מטה. עכשיו מה? כבר הסוסים ברחו בארבעה, אז שישנו את החוק. אגב, שישנו את החוק. תראו מה קורה, כל מהדורת חדשות נפתחת בהדלפות שהן לא חוקיות,
וכל עם ישראל מסתכל, וזה בסדר. כולל הקלטות, דרך אגב. אז גם פה צריך להעמיד במקום את הכתבים. זה מעניין, נכון, זה מאוד מעניין שדווקא העיתונאים מהימין הרי תמיד מבועלים ופחדים, ותראה איך הפחידו גם את בועז גולן, והוא לא יכל אפילו להוציא דברים שיש לו, והיום הכל ברמזים כזה, שאולי נסו להבין. גם אם היה לחסון. אני אגיד לך עוד משהו קטן. אפרופו, הייתם גם הקודם על הילה חסון. הילה חסון ועל עמית סגל, לכן הסתייגתי בנושא של המזרחי אשכנזי, עושים עליהם בונקר, התקשורת עושה בונקר על דברים שהם מביאים, שהם אמיתיים, ודרוקר שעושה משהו שהוא מדומיין לחלוטין, על זה כן עושים, פולו-אפ ופולו-אפ, וזאת הצביעות. ומה הנקודה היא? שיש להם בעצם איזושהי אידאה מאוד מאוד ברורה, אנחנו התקשורת היא שלנו, עיתונאים שמאלניים הם עיתונאים רציניים, והם עושים תחקירים, עיתונאים ימניים הם ביביסטים, הם דף מסרים, הם מקבלים הוראות מבלפור. זה דבר מדהים. ריקלין הוא לא עיתונאים. זה דבר מדהים. נכון. אני קודם כל אני מסכימה עם זה, אני חושבת שזכינו בשנים האחרונות לקבל סריה גדולה, לא, סריה רצינית של עיתונאים ימניים מגניבים לגמרי, שגם עושים את העבודה שלהם, והם ורציניים, ורציניים, ואני בחיים לא אקרא לקלמן שופר, או לינון, או לריקלין, כי בעיניי הם עיתונאים, ובגלל זה אני גם קוראת לכם להפסיק להתבכיין ולהתקרבן, כמו שכל זה אומרים לי. אומרת, תמיד לא, כי אני חושבת שאתם בשנים האחרונות שמתם את השיח, ואתם מובילים את השיח, ואתם צריכים גם להבין את זה. יחד עם זה, לא... פרשת הקטינות ושחקני קבוצת מכבי תל אביב ממשיכה להסיר את עולם הכדורגל הישראלי. הנערות בנות ה-15 הגיעו היום לתת עדות במשטרה, ומסתמן כי הפרשה רק החלה, וכי ייתכן ומדובר בשחקנים נוספים. כדורגל משחקים משבת לשבת, אבל חוק זה חוק. וילדות בנות 15 הן קטינות. או, סוף סוף. רק אני אגיד שבועז אומר בהקשר של דברים שלך, בועז גולן, אף אחד לא הפחיד אותי, אני שם פס עליהם, הלוואי והזמינו אותי לחקירה. אבל באותה נשימה... והיה לי ברור שהוא יגיב על זה. היה לי ברור שהוא יגיב על זה. אבל אמרתי שניסו להפחיד אותו, ודיאק... ניסו. דיאקסי. בסדר. ניסו להפחיד אותו. טוב, בואו נדבר על הסיפור הזה. היום אני הטרפתי את הטוויטר. תראו, בסוף מה היה? היה פה אירוע בהסכמה. מה היה? כן, היה באירוע בהסכמה, זה הגיע לתקשורת, התקשורת מוצצה. סליחה, תכף תגידו מה שאתם רוצות, בסדר, תגידו מה שאתם רוצות. אף אחד לא אמר לבחורות האלה להתלבש כמו מבוגרות, ללכת למסיבה של מבוגרות, להיות עם מבוגרים, וכל הדבר הזה. ככה אני רואה את זה, בסדר? עכשיו, התקשורת פוצצה את זה, עשו שיימינג לילדות, הן לא יוצאות מהבית, כן, בנות 15, זה שריטה לכל החיים. הרגו את הכדורגלנים, זה יכול לשבור להם את המשפחות, כמובן הרגו אותם, אבל אנחנו צדקנים, אנחנו תיאורים, והעיקר שפגענו ואמרנו שזה לא בסדר. אני באמת תוהה, איך אתה יכול להביא את שלום הבית וכבוד המשפחה, אחרי שהם פגעו בו באופן כזה מזלזל, ובשם כבוד המשפחה והבית, להגן על אותם כדורגלנים? כי אני חושב שזה עסק של האנשים עצמם, זה לא עסק שלך עם כדורגלן, מה הוא עושה, זה לא עסק שלך מה כדורגלן עושה עם המשפחה שלו. אני חושבת שילדות, מה זה עסק שלך? שזה אסור על פי חוק, בסדר? וכל כדורגלן שהוא מודל לחיקוי... כן, אבל הם הציגו תעודות זהות לא נכונות. מה זה שנדבר עליה? כל כדורגלן שהוא מהווה דוגמה אישית, והוא מודל לחיקוי בעבור אנשים ונערים, צריך לבוא ולבדוק כשהוא רואה נערות צעירות, ולשאול אותם אפילו, ולחיות על פי אמות מידה שהן אחרות. אפשר לראות שהן ילדות נות 15. האמת, הציוצים שלך היום... היו לא במקום. ינון, התרפת תרבי היום, באמת התרפת תרבי, כאילו, הגזמה, אני אתן לך שני דברים. אחד, הם לא פנו, זה לא הן. זאת אומרת, אני רק מדמיין את הסיטואציה שאחת האימהות שם מגלה שזה מה שקרה, ואני מדמיין את עצמי, והיא זאת שפונה בכלל למסלן באיזו התייעצות, כי היא מבינה שמה שקרה שם היה עלק בהסכמה, כי אין דבר כזה בהסכמה בגיל 15, בטח לא מול הדבר הזה שנקרא כדורגלני וכל הכביכול ההרצה שיש. הרי ילדות בנות 15, אתה רואה, לא צריך תעודות זהות, לא צריך כלום, אתה רואה שהן ילדות בנות 15. אם היה מדובר, סליחה, אם היה מדובר באוכלוסייה דתית או חרדים, או הייתי מבין על מה אתם מדברות, אבל בעולם, סליחה, בעולם פרוץ, סליחה, בעולם פרוץ, עם כל הפרסומות עם ילדות, כל הפרסומות עם ילדות מפתות בנות 15 ו-14. ינון, אתה מכליל. היום גיל ההסכמה... ינון, אתה מכליל, ואתה לוקח את האוכלוסייה שלא שומרת תורה ומצוות, ופשוט רומס אותה. אני מדבר על התרבות, תסתכלי בטלוויזיה. תסתכלי בטלוויזיה. תסתכלי בפרסומות. אני לא מדבר, אני לא אומר שכולם ככה. לא, אבל זה הדיון. אתה לא יכול להבין, אתה צריך לדבר על נורא מצוות. אבל הדיון החשוב באמת, שגם אתם יכולים להסכים עליו, זה העובדה
ואם זה נכון שהם נכנסו לאותה מסיבה עם תעודות זיהות מזויפות, אז מי שצריך לשלם על זה את הדין, זה מי שזייף את התעודות. הוא העבריין. בטח לקחו תעודות של החיות. ילדות שרוצות להתקרב לכוכבים, זה דבר שמובן, וגברים שלא יודעים שילדות בן 15, גם זה דבר שלא מובן, והעבריין צריך להיות בכלא. שנייה, רוב הדיונים במדינת ישראל, למרבה הצער, מתנהלים בסופר פופוליזם. אף אחד מאיתנו לא באמת יודע מה היה שם. העורך הדין של הכדורגלנים אומרת שהם הציגו תעודות זהות. שום דבר היום לא משנה. מה זה כבר מגיע להם? זה תרבות לינץ'. אתם על הגב של הילדות, על הגב של הילדות והכדורגלנים, אתם מצטדקים לסריטה לכל החיים. אין פה דיון ענייני. אף אחד מאיתנו לא בדק באמת את הזאת. את שומעת את עורכת הדין שלהם אומרת, הם הציגו תעודות זהות מזויפות. היו נראות מבוגרות. נכנסו למסיבה. הקורונה עדיין כאן. לצערי, אין כרגע שיפור במצב ההדבקה. מספר הנדבקים היומי נמצא, ממשיך להיות בסביבות 200 נדבקים ליום. זהו כמובן תמרור אדום. טוב, מה יהיה? לא יודע מה יהיה. אנשים שעובדים בחול, אין להם טיסות. אנשים מדריכי טיולים, אין להם עבודה. אנשים ש... חשבנו שהעסק נגמר. הוא לא הולך לשום מקום. הבעיה שלנו פה במדינה, זה קשור גם כן לדיון הקודם. אנשים פה לא יכולים לראות אפור. שחור או לבן. אין פה שום אמצע. תראה, או שעושים סגר, הורגים את כל הכלכלה, מבטלים את הטיסות, סוגרים את השמיים, משהו לא נורמלי, או שתלך לסופרים. תראה, באירופה למשל, בכל הסופרים שמים מדבקות. מדבקות עם הפרשים של 2 מטר, בדיוק, ואוכפים את זה. פה בסופרים לא אוכפים את המסכות, אלא אם כן בתל אביב על איזה סנדלר מסכן מבוגר שנותנים לו כנס. אין מדבקות, זה או שנהיה בסגר ונמוטט את הכלכלה, או שלגמרי נהיה, הייתי בתל אביב שבוע שעבר, אין מסכות. לא נכון. לפחות מה שאני ראיתי. בתל אביב, אני אומר לך, זה השתנה, הולכים עם מסכות, זה השתנה. אז צריך לומר משהו חד משמעי וברור. מערכות חזרו לפעול, החינוך, הילדים נדבקים, מצב החולים הקשים לא עולה עדיין, אבל אנחנו לא יודעים מה יהיה עוד חודש. יש לנו הרבה נדבקים ואוכלוסייה די גדולה, ולאט לאט יש פחד מאוד מוצדק מגל שני שמתחיל. עכשיו, רגע, שנייה. את החזרה. אני חושבת שחוץ מאכיפה חיצונית, לבני האדם פה במדינת ישראל היה ניסיון מאוד מאוד קשה של להיות בבית ומסוגרים. אנשים צריכים לקחת גם אחריות לידיים, ללכת עם מסכות, להקפיד, לשטוף ידיים כל הזמן. יש אפשרות לנהל מדיניות טובה. יש לנו מדינות שהראו לנו שהם מנהלים, ניהלו מדיניות טובה, וגם אנחנו ביניהם. גם אנחנו ניהלנו. נכון, וגם אנחנו ביניהם. וצריך לומר, אם היינו עושים ככה, אז היו מאשימים ככה. אני אגיד לך מה, פשוט היה רצף של אירועים שהאנשים הבכירים, אלה שמקבלים את ההחלטות, לא הביאו דוגמה אישית. לא הביאו דוגמה אישית, וזה מבאס. לא הביאו פרייר. הישראלי המצוי, מה שאני הרגשתי, למשל, שהייתי בתל אביב, הדבר שהישראלים הכי לא אוהבים זה להיות פריירים. ואנשים אמרו, היינו פריירים. תקשיב, אתם רואים גם, כאילו, כמובן את כל חברי הכנסת, נשיא, ראש הממשלה, וכמובן מה שהיה עם איתמר גרוטו, שאישית, אני חושבת שזה רדיפה הזויה, מה שעשו לו, אבל... עוד לינץ'. כן, כי כולם מתנהגים ככה. כל המערכת הזאת בנויה ככה. ליצמן הביא לך כמויות של קורונה מניו יורק, שזה היה בתחילת הסגל, בחיית, אז כאילו... אני עוד אומרת שהדברים האלה קורים כל הזמן, והישראלים באמת לא אוהבים להיות פריירים. אבל תראו. וכשאין דוגמה אישית של הנבחרים שלנו ושל האנשים שמנהלים, אז בסוף אנשים אומרים לעצמם, זה הכל בדיחה, זה סוג של בדיחה, אני חושבת שאמון הציבור הוא דבר חשוב. אבל היום אתה לא יוצא פרייר ודופק את המערכת. נכון, אתה הורג את עצמך. היחיד שנדפק זה אתה עצמך. נכון. ולכן אני אומרת, אנשים, קחו אחריות על עצמכם. נכון. אתם מהווים דוגמה אישית בעבור הילדים שלכם. אגב, אני הייתי יומיים בבידוד, יומיים וחצי, ושרדתי. שרדתי בבית, ולא יצאתי מהבית. כי אמרתי, אני אלך למכולת, מישהו יראה אותי, יצאת שיצאתי מהבית, זה לא בסדר. קחו אחריות אנשים, אתם מוכרים, רואים אתכם, כאילו רואים לכם, מה יותר מזה? קידוש השם. לא, שמעתי אותך אומר בשידור שישנת בחדר של הילדים, קידוש השם, אצלנו אומרים. בסדר, התרחקתי וזה, מה? רצינות. מכובד? בסדר. טוב, פרסומות, חוזרים אחרי זה. שלום, תודה שחזרתם, אנחנו הפטריוטים מ9-10, בואו נמשיך בבקשה. מי צייץ? קטי שטרית, קטי שטרית. הצטערתי לשמוע על מינויה של
מעודד את הסרבנות, פרופסור יעל עמיתי, למועצת הנגידים של קרן גרמניה ישראל. יש לי היכרות רבת שנים עם שר המדע והטכנולוגיה יזהר שי, ובטוחני שגם הוא מסתייג מקריאה להשתמט משירות צבאי. כמי שמובילה בכנסת את מאבק נגד הפוליטיזציה באקדמיה, אני קוראת לשר לשקול שנית את המינוי התמוע הזה, שנבלם בצדק רב על ידי קודמו בתפקיד, חברי אופיר אקוניס. לא ייתכן שמדינת ישראל תיתן גמול למי שקרא לסרבנות לשירות בצבא. בצבא הגנה לישראל, בבקשה דינה. אז אם אנחנו לא אוהבים פוליטיזציה באקדמיה וכו' וכו', אז האישה הזאת מחזיקה דעה, בסדר, דעה קיצונית, דעה שאני אישית אפילו מאוד לא אוהבת אותה בתור שמאלנית, מה שנקרא שמאל מתון. אז מה? אז בגלל זה לא ממנים אותה? בטח. לא, לא. אז אתה מתחיל לעשות פה... קוראת לסרבנות בצהל, אבל דינה. סליחה, זו חרב פיפיות. זו לא דעה. ופה אתם תמיד עושים את הטעות הזאת. כל ה... כן, כן. האקדמיה עברה תירור אתני. שהוציאו כל ימני, וימני שנשאר הוא עמוק בארון. אבל זה עושים מלחמה הרי מי מכיר את זה יותר טוב? משותפת נגד זה. מי מכיר את זה יותר טוב הרי מי אם תרצו, שחדשות לבקרים מגיעים אלינו מרצים ופרופסורים, והם אומרים לנו דברים, אבל מפחדים לבוא בעצמם ולדבר. ביחד נעבור את זה, ביחד. יש, אבל גם לצד הזה. אני רק רוצה לשאת את המשפט. אתה מאבד את הלגיטימציה שלך. אני רק רוצה לשאת את המשפט. זאת צלילת הדרך למדינה פוסט-ציונית. אנחנו צריכים לבוא ולומר שמגני ישראל, מגני דוד, כן, אלו שלובשים מדים כדי להגן על מדינת אבל ישראל. אבל תבין שזה יהיה נכון גם לא, לגבי אנשים מהימין. הם טעו. לגבי אנשים מהימין שקראו לסרבנות בהתנתקות. ודאי שכל אחד שקורא לסרבנות... גם מימין. הוא לא מעניין אותי ימין ושמאל. מעניין אותי... ואין לוחמים בגולני שמצביעים לכחול לבן? מה אכפת לי? אני נגד סרבנות. מדיניות של השתקה עוד היא מדיניות לא טובה. סרבנות שכתבו שזה מתחיל באותה סרבנות, בסוף מסתיים בירידה מהארץ. אז יש פה איזשהו כדור שלג שמתגלגל בסופו של דבר. והאמת, תקשיבו, מינוי לא מובן על משהו לא מובן שלא מובן. בסדר, זה עורר קצת צערה היום בגלל הנושא של הסרבנות, אבל ככה סתם. גם כבוד לפרט של מה שקורה היום בשוליים של השמאל הקיצוני, זה פוסט-ציונות. ועכשיו, מה שבאמת מצער זה שכבר לא מגניב שם להיות פטריוט ישראלי ופטריוט ציוני. עכשיו, אנחנו רואים למשל את המתנחלים שעסוקים, הנה, אתה עשית את הסרט עם ריקלין על יום ירושלים, כן? אתה רואה את המתנחלים שעסוקים ברכישת אדמות, דברים שפעם הם היו במיינסטרים של המיינסטרים, קרן קיימת לישראל, של השמאל, של בכלל, של האתוס הציוני. היום זה בכלל מחוץ לגבול. לא מגניב להיות פטריוט ישראלי שם. ויחד עם זה, זה לא הדיון. בגלל זה הם יורדים. בגלל זה הם יורדים. בדיוק. אנשים לא מתחברים לזה. ולכן אנשים אומרים, למה אתה אוהב את יריב אופנהיימר או את אורי זקי? אני אוהב אותם פי אלף יותר מהשמאלנים שיורדים לברלין בגלל מחיר המילקי. הם נמצאים פה בשביל להיאבק, אפילו הדגלים השחורים אני אוהב אותם. הם נמצאים פה בשביל להיאבק על צביונה של המדינה. חלק מהמשחק. יותר גרמנים עזבו את גרמניה מאשר ישראלים עזבו את ישראל בעשור האחרון באחוזים עצומים. בישראל אין ירידה מהארץ בהשוואה למדינות אחרות. ממש משפט אחרון. אני חושבת שלא טוב שנחיה במדינה שהדעה האישית של בן אדם ולא המקצוע שלו, אבל עוד פעם, היא יודעת מה קרה בימין ערב ההתנתקות, איזה דיונים אידיאולוגיים היו? אתם עושים טעות, דינה, בימין האידיאולוגיים. אני לא מסכימה עם הדעת שלך, אני חושבת שזה לא ציבור, זה דעתה. דינה, ובימין האידיאולוגי היו דיונים כל כך עמוקים ערב ההתנתקות, עם כן סרבנות, לא סרבנות, אנשים שקרו... ניצחון קל לפקידות בקרב, אבל הם לא ינצחו במלחמה. היום נדחתה הצעת החוק שלי בשבוע אחד לאי הפללה אמיתית של צרכני קנאביס. אני אדאג ואעשה כל שבכוחי כדי שבשבוע הבא, ביום ראשון, סוף כל סוף, מעל ממיליוני אזרחים ישראלים, הם פשוט כבר לא יהיו עבריינים, ונקיים את הבטחת הבחירות של הליכוד וכחול לבן לאי הפללה אמיתית במדינת ישראל. מה אתה אומר ברלה? אני אומר שאנחנו נמצאים במצב הזה, במקום, בעניין הזה, במצב די אנרכוניסטי. דבר ראשון, יש פה בעיה שאנשים מבטיחים הבטחות בחירות, בגלל שהיה את הסיפור של פייגלין, שזה אמרי מבחינה פוליטית, וביבי החליט, אתה יודע, לצמצם את הסיפור הזה, את הבאז של זהות. אנשים מבטיחים הבטחות בחירות, ואין שום בעיה אחרי זה, נמסמס אותם כאילו כלום. זה דבר ראשון שבאמת מפריע לי ברמת המילה וברמת האמינות של פוליטיקאים פה. דבר שני, אנחנו נמצאים במקום אנרכוניסטי, אנחנו נמצאים היום ב-2020, לשתות כוסית וודקה או כוסית ערק או לעשן ג'וינט זה בערך אותו דבר, ויש אומרים שהוודקה יותר בעייתי.
חלאס, אנחנו בעד קפיטליזם, שוק חופשי, וגם כן מדיניות של חופשי בנושא הזה. אז האמת שאני חייבת לומר, כאחת שבאה מתחום, מעולם הבריאות, אני מכירה את הדבר הזה על בוריו, ואני יודעת כמה אנשים סובלים. גם כשהייתי בכנסת ביחד עם שרנה יקרה, קידמנו את השדולה למען הקנאביס והקנאביס הרפואי וכל מה שזה כולל. צריך לומר, זה לא רק היה בתוך הבחירות כהבטחת בחירות, זה הייתה אמירה חד משמעית וברורה. ועכשיו כל מה שאתה מעלה לוועדת שרים לחקיקה, לא של ימינה אגב, מתחיל לא של ימינה, של הליכוד, בטח. לא, בסדר, אני אומרת של הליכוד ושל כחול לבן. בדעתך. אגב, אני בעד, אני חושבת שזה נכון, אני גם בתור ימינה שמתי את הדברים האלה על השולחן, מתוך ההיבט הרפואי, שבאמת מקל לכל כך הרבה אנשים. אבל לא מדובר פה רק על היבט רפואי, מדובר על זה שבן אדם יכול לעשן ג'וינט שבא לו, כמו שהוא שותה כוסית. לא, יש כאן, אז בתוך החוק הזה יש כאן הרבה מגבלות ששמו בפנים, כדי שזה באמת יהיה, גם של גיל וגם של באמת מצב של בן אדם, ואני חושבת שלא היה ראוי להוריד את זה ולדחות את זה. אני חושב שבגדול עם קנאביס, בכל העולם המערבי, בוודאי שמבינים את זה, שצריך לעשות לגליזציה כמעט שלמה, להתי אדם שהגיע לגיל 25, בדיוק. הוא כבר ממש בוגר, הוא ממש בגיר, הוא עדיין מתעקש לעשן, הוא צריך לתת לו לעשן באופן חופשי, במקומות מוסדרים, מוגדרים היטב, ולא בנהיגה. וזה בסדר, זה לגיטימי לגמרי. ותאמינו באנשים. אני עוד פעם, זה ברור, גם ראיתי מה זה עושה לאנשים מבחינה רפואית, גם פוסט-טראומה, חברים שהיו בצבא וסבלו מאוד, וזה אחת התרופות הכי גדולות. וגם אני חושבת שעוד פעם, אני אישית באמת לא אוהבת את זה, אבל הרבה אנשים סביבי מעשנים. אבל לא רק רפואי. וזה במקום כוס יין. אבל לא רק רפואי, כן. לא, לא רפואי, במקום כוס יין בערב, וסבבה. שיעשו את זה, ואני לא מצליחה להבין למה כל פעם זה נופל, למה אנחנו לא מצליחים פשוט לסדר את זה כבר. זה כאילו לא... היום אגב, אגב, היום נפלו בוועדת השרים לחקיקה הרבה דברים. לא, ידוע למה, זה ידוע למה. לא היו שאלות, מעולם לא היו תעלומות. קודם כל, בנושא של התרופות, אז לכל חברות התרופות בעולם יש לובי מאוד חזק. לא, לא, אני לא חושב שזה היה. לא נראה לי שזה הסיפור. זה תפיסה שקשה להשתחרר ממנה. רגע, צריך לומר שהדחייה הזאת בשבוע תאפשר לכל הלוביסטים של כל חברות התרופות וכל האחרים לעצור את זה ולהכניס אותה. יש פה תפיסה שהיא מימי מפאי, תפיסות סוציאליסטיות, אנשים הביאו אותם מסטלין ומלנין, אין פה חופש הפרט. האיסור לשיר ירושלים של זהב בהר הבית שנחשף בבית משפט השלום בדיון של עורך דין ויסולי הוא עוד קוריוז בתמונה הכללית שהולכת ומתבררת, שאין שום כללים כתובים או לא כתובים בנוגע להר הבית, בנוגע ליהודים בהר הבית, למעט אחד שעדיף שיהודים לא יעלו להר הבית, ואם כבר עולים שיהיו כנועים כמו שיהודים היו בגלות במשך 2000 שנה, הר הבית הוא מחוץ לתחום ליהודים. טוב, הנה, ממשלה יהודי, ממשלה ימין, ראש הממשלה נתניהו, השר לביטחון פנים זה אמיר אוחנה, וארנון סגל ממשיך להגיד שהאפליה היא, זה פשוט, אנחנו בסיטואציה מטורפת. אתם בלללן. אנחנו בסיטואציה מטורפת, זה בעייתי, מה שקורה בהר הבית, זה באמת, זה אבסורד, זה מטורף. הכי אבסורד שיש בעולם. לא, לא נורמלי. זה המקום הכי מקודש לעם היהודי, אסור ליהודי להתפלל. לא נורמלי בכלל. אבל כן חשוב לי להגיד משהו. אתה עולה להתפלל בהר הבית? אני עולה להר הבית. איך, אבל זה הרי לא משנה, לא משנה. אז לא ניכנס לזה, יש כאלה שעולים. יש כאלה שעולים, לא חשוב. את רוצה להיכנס לפסק דין ההלכתי, אז כן חשוב לי גם כן להגיד פה לצופים. לא, תגיד את זה. שעל פי הלכה, למשל אם יש כהן, שהוא בקדושה ובתארה, שהוא שיפוצניק לצורך העניין, ויש אדיוט, מה שנקרא ישראל, פשוט, שהוא לא בקדושה ולא בתארה, שהוא שיפוצניק. מי יותר נכון להביא אותו לשפץ בהר הבית? מי שטוב. לא את הכהן, מי שטוב. ולכן יש גם כן פסק הלכה, שאם אתה עולה לשם בשביל לתקן את המקדש, או בשביל ליצור דרך לעולה הרגל, אז אתה יכול לעלות. אוקיי, לא ניכנס לזה, עזוב. יש פוסקים לכאן ולכאן, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. מה רצית להגיד? מה הנקודה? מה שאני רוצה להגיד זה דבר מאוד פשוט. כל מה שקורה שם, כל האירועים האלו הם בעייתיים, אבל כן חשוב לי להגיד משהו לצופים שלנו. אני לקח לי הרבה זמן עד שעליתי להר הבית, לא בגלל שהייתי נגד, אלא פשוט פחדתי מהמהומות. אמרתי את זה לארנון. פעם, כל היום אני רואה את הפייסבוק שלך, תגרות, והייתי בטוח שעולים לשם כסח ובלגן. לא, יש שם מתח. יש מתח. יש מתח, אבל יש גם כן קבוצות אחרות שעולים, התפללנו שם מנחה. עם חזרת השץ אפילו, במניין. מה, בשקט בלב? כן, לא, לא, אתה יודע, בצד, יש קבוצות שמתחילים כבר ליצור שם דיאלוג, אפילו עם הוואק. רגע, אני גם רוצה לפני שיהיה עם הבא זה. תראה, מה שקורה בהר הבית זה דוגשה וחרפה.
אסור לשיר, אסור לשתות מים, כן? אסור לשתות, לא, יש שם ברזיה, בשביל לא לברך. לשתות מים. כן, כן. הדבר הזה הוא בושה וחרפה, כמו שאורי צבי גרינברג, המשורר הידוע, אמר, מי שלא שולט בהר, לא שולט בארץ. השולט בהר, שולט בארץ. זאת הבעיה, וזו אינדיקציה על כל מדינת ישראל, גם עד הנגב. מה שקורה בהר הבית, כל מקום מקום. בעיה מאוד חמורה. אז יש מצב שבאמת הקור בדימונה, אפשר להיכנס אליו. אגב, והנונו, מעניין אם זה היה מצליח להסניק. איך הגענו לקור ולוונונו? כי אני חושב... איזה עולם קור בדימונה. אפילו הקור בדימונה פחות רגיש מאותו הר הבית. ותראיתי האם והנונו היה מצליח להסניק איזושהי מצלמה להר הבית. אגב, שקר, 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 הסטטוס קוו. תמיד אומרים לא לשמור על הסטטוס קוו. מי שאוכל את הסטטוס קוו זה התנועה האסלאמית. טוב, כמובן שאני לא יכולה להגיב לזה אפילו, כי בטח כבר אין זמן, אבל אתם פה... יש, יש לך תחרה. את השפיל הקטן שלי. עדיין יש פה מקום, אחד המקומות הכי נפיצים בעולם. הכי קדושים, לעם היהודי, מה זה הכי קדושים? הכי קדוש, כן. די לה, תן לה לדבר שנייה, תן לה להביע את עצמה. דינה, אולי התחלה הרבה. אני מאמינה באמונה שלמה שבית המקדש השלישי ירד מהשמיים. זאת תפיסה חרדית. בסדר, אני זו אמונה שלי. אבל יש על זה ויכוחים, מותר לה לחשוב. מותר לה להאמין, אני לא פוסל את זה אגב. היום עם הטכנולוגיה של היום, והקוונטים וכל העסק, לא תדע. אבל זה עדיין מקום קדוש, אני מרד מהשמיים. אבל את זוכרת שנער הבית תמיד עלו לשמיים, שום דבר לא ירד. אני מרגישה שהתפיסות האלה שלכם, זה תפיסות שבאות להדליק תאים. מה זה היהודים? כל העלייה לארץ ישראלית הזאת. וזה גם לא באמת קדוש למוסלמים. עבד אל-מלק שבנה שם את המסגד. טוב, לא, די, סיימנו את העניין, דיברנו הר הבית, מקדש וזה, זה בסדר, תודה, נירגע קצת, נצא לפרסומות ונחזור. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז הנה יאללה תקתק. טוב, אני רוצה להעלות נושא בקצרה. עיתונאי לירן לוי מספר את הסיפור של יעל שם בדוי, שהיא סוערת, שעברה לאגף הביטחוני, חוותה שם התעללויות שאין לתאר, התעללויות מיניות, וננטשה לחלוטין. פתחו היום הדסטארט, לא לנטוש אותה, את יעל. תחפשו את הדבר הזה, האישה הזאת צריכה גיבוי לבד לחלוטין. סיפור מזעזע שלא צריך להיות עניין של שמאל וימין. דורון אברהמי, שמעתם עליו? הוא לא, איומים על חייו לא פתחו פה מהדורות. תדעו לכם, אחד הפעילים הכי חשובים היום בשכונות של דרום תל אביב, מאיימים עליו מסתננים בלתי חוקיים כל היום וכל הלילה לטלפון האישי שלו, וזה לא פותח מהדורות. על שופטים כן, על האדם פשוט לא. זה מה שצריך לשים לב, הצביעות של מערכת התקשורת, ואיפה אנחנו באים לידי ביטוי, והופכים להיות הפלטפורמה של אותם אנשים. היום אני רוצה להעלות על נס את השמאלן החביב עליי, אלדד יניב. אלדד כמובן, כמו כל איש שמאל שמכבד את עצמו, שונא את ביבי, אבל הוא שונא אותו בקלאסה, בלי פוזיציה, בלי לספר לנו שבגץ כל כך קדוש והפרקליקטות היא באמת שמש העמים. הוא שונא את ביבי ואומר חברים לשמאל, בואו נשנא את ביבי כמו שצריך, נגיד שאנחנו נלחמים בו בלי סיפורי שחיתות וכל מיני דברים. אתמול הוא אפילו העז לתקוף את מנדלבליט. אז שפו אלדד, שיחקת אותה. אני רוצה לברך את החוק שעבר היום בוועדת שרים לענייני חקיקה, חוק שהיה עליו קונצנזוס רשמי של הפיקוח של האיזוק האלקטרוני למיגור האלימות במשפחה. חברת הכנסת, סגנית, יושב ראש הכנסת גם, חברת הכנסת קרן ברק, העלתה את זה, עוד חוק שעלה מימים ימימה אצל עאידה תומא סלימאן. אין ספק שזה לא רק איזוק אלקטרוני ולא רק כנגד מפרי צו, צריך לממן את כל התוכנית באלימות למיגור האלימות במשפחה. אוקיי, רבותיי, כאן תמו שידורנו, תודה רבה שהייתם איתנו, תודה מתן פלג, רגע שבי שבי, מה זה פה? איתי צילמן, ברלה קרומבי, בדינה דיין, וכאמור גם לכם, תודה רבה שהייתם איתנו, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, אנחנו נתראה פה גם מחר בעזרת השם, בשעה 9 עד אז, שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי, צ'או, להתראות. אין ספק.